לעומת פרשת תרומה, ששם הכתוב מדבר על שהמשכן נבנה מנדיבות הלב של כל אחד ואחד, מאת כל איש אשר תדבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, בפרשת תצווה יש לנו ציווי, ואתה תצווה את בני ישראל. כבר לא סומכים על נדיבות הלב של האדם, אלא צריך לצוות אותו. יש הבדל, אפשר לומר, בין דברים שמביאים כנדבה, והם נשארים זהב, כסף, תכלת וארגמן, כל הדברים האלה נשארים לשנים רבות בתוך המשכן. לעומת פרשת תצווה שמדברת על דברים המתבלים, למשל, השמן ששמים במנורה. כל יום צריך לשים שמן חדש. הנטייה הטבעית של אנשים נדבנים היא, למשל, כל אחד יודע, לבנות בניין. בניין שעליו יהיה כתוב השם של הנדבן, זה מוכנים. אבל לשלם עבור ארוחת צהריים שהיום קיימת ומחר איננה, זה יותר קשה. כאן צריך ציווי. השמה נאמר שפרשת תצווה מדברת על מדרגה נמוכה יותר של מוכנות של האדם להשתתף בתוך הקודש? לא. כי הרי, איך אומר הכתוב? ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. כלומר, אתה בהתחלה נותן ציווי, אבל אחר כך אתה מעורר מחדש את הנדיבות הספונטנית של בני ישראל. ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור, להעלות נר תמיד. כך שיש גם אסטרטגיה חינוכית. מתחילים בציווי ולאט לאט חוזרים אל הנדיבות. יש בפרשה הזאת תוספת שלא מצאנו בפרשת תרומה. וזה מזבח הקטורת. יש קטורת במשכן. מה הקטורת הזאת נותנת? היא נותנת ריח טוב. כלומר, האדם זקוק לנתונים סובייקטיביים שיקשרו אותו אל הקודש. הוא צריך בגדי כהונה לכבוד ולתפארת. יש קשר עם הקודש שבא דרך פעולת הדמיון. הריח, הבגדים, כל אלה הם חידוש של פרשת תצווה עבור מי שהעבודה השכלית איננה מספקת לו. הוא זקוק גם לפעולה של הדמיון.